חנית השושן, טופ מרקטינג. עסק מצליח הוא עסק שיודע לשלב. משלבים בין העולם המקצועי, שבו המוצר או השירות שלהם נמצאים, ובו הם צריכים להיות מקצוענים ומעולים, לבין עולם המחירות, ששם הלקוחות שלהם נמצאים. רק עסקים שיודעים לשלב בין השניים, מצליחים ולאורך זמן. אנחנו מאמינים בטופ מרקטינג שמחירות אפשר, צריך וחובה ללמוד. ומזמינים אותך לאחד משלושת המסלולים שלנו, לזה המתאים לך ביותר. המסלול האישי, מנטורינג וליווי אישי לכם, לעסק שלכם, שיווק, מחירות ומיתוג עד לקבלת תוצאות. נבחרת העסקים של טופ מרקטינג, הצמרת. מזמינים אתכם להצטרף למסלול קבוצתי, שבו במפגשים אחת לשבוע נביא את העסק שלכם מההתחלה לקבלת תוצאות. מסלול האקדמי שלנו, מסלול שבו הרצאות וסדנאות, כל כולן מוכוונות, מחירות, טכניקות, מיומנויות שיביאו אתכם לדרגה מקצועית גבוהה במחירות, עד שהם יבואו לכם באופן טבעי. אז לאיזה מסלול אתם מתאימים?